Cheers. טוב, אנחנו נמצאים בעמוד 176, ליקוטי תורה פרשת נשאי. אלה מסעי השני, המאמר השני. כן, היום אנחנו נבין למה הקדוש ברוך הוא כשאמר אלה מסעי בני ישראל שיצאו מארץ מצרים לצבותם ביד משה ואהרון דווקא. כן, למדנו בכלל שהעניין של יציאת, שהמסעות האלה לא היו רק לצאת ממקום גיאוגרפי שנקרא מצרים אל המדבר, ושם 40 שנה עד ירדן יריחו, שאם כך היה צריך לכתוב מסע אחד, היה מסע אחד לצאת מצרים, וכל השאר זה היה בתוך המדבר להגיע לארץ ישראל. בכל אופן, המסעי בא להגיד שכל המסעות בעצם התפקיד שלהם זה היה לצאת ממצרים, מהמצב הזה של מיצר וגבול, כן? נכון? ככה עמדנו? ואנחנו עכשיו בטור השמאלי, למעלה, איפה שכתוב, וכל המסעות היו על ידי משה ואהרון, רואה? עמוד 176, טור שמאלי, שורה שמתחילה במילה כמו שכתוב, הוא בשתיים יופף, בערך 10 שורות מלמעלה. בערך. וכל המסעות היו על ידי משה ואהרון דווקא. אוקיי. למדנו שהמדבר, מדבר הימים, זה המקום של הקליפות. וזה שבני ישראל חנו שם, מה זה, יסו והחנו, יסו והחנו, זה היה להכניע את הקליפות. זוכרים, דיברנו על זה כבר... כנסת ישראל נקראת רחל, כי רחל לפני גוזן נעלמה, ולמה היא נקראת רחל? היא שותקת. אז ככה מלכות האצילות, שזה כנסת ישראל, יורדת להחיות גם את החיצונים, כן? והם מקבלים מבחינת רק שערות. מה משל בשערות? שהם גם חיצוניות וגם אין הרגש. כן? אז כך כביכול העיניקה של החיצונים, מקבלים את זה בצורה כזאת שזה רק חיצוניות אלוקות, ורק באופן כזה שהם לא מרגישים. כן? הם לא מרגישים, אז הם חושבים שהם בדיוק, בדיוק. מבינים שהם מקבלים יניקה גם. בדיוק, וגם היניקה שלהם זה מהשרות אחרי שגזזו אותם. לא מקבלים ממש מהזה, איך שזה מחובר כביכול לקדוש ברוך הוא. אוקיי, וכל המסעות היה בשביל להכניע את הקליפה, שדווקא ישראל שנקראו אדם, ועליהם נאמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו, שיש פה צלם ודמות, כן, העניין של צלם ודמות, ייחודה אלה ייחודת התאה, דווקא הם, כשהם פועלים לברר את המידות שלהם, כן, יוצאים מהמיצרים של עצמם, המיצרים של עצמם זה מיצרי הנפש, אופס, ברח לי, מה זה? כן, והופכים את המידות לך השם הגדולה והגבורה, כולי, אז דווקא הם אלה שמגלים את כבוד השם בעולם. וכל המסעות היו על ידי משה ואהרון דו, כי משה הוא בחינת ייחודה אילאה, ומלא אפשר להבין, ואהרון הוא בחינת ייחודת התא. מה זה אומר שמשה הוא בחינת ייחודה אילאה? לכן נקרא משה מלשון, כי מן המים משיתיו. לכאורה היה צריך לקרותו משוי, לשון עבר, לא משה. משו אותו. כן. לשון עבר, מה הוא משה? ומה הוא משה לשון הווה, כאילו אתה משה אותו עכשיו מהמים. כן. אלא שהוא מרמז על ייחודה אילאת, שתמיד נמשך ונדלה הערה והמשכה מבחינת אור אינסוף ברוך הוא, להיות ממה לכל לנו וסובב כל לנו. כמו שכתוב, דלו דלה לנו. והערה הנעל אינה אלא טיפה כטיפה מים אוקיינוס. וגם זה לא, אבל טיפה בים זה כלום, כן? אבל זה אפילו לא זה. כאילו לא זה. אז ייחודה אילה זה אומר שנמשה יכול תמיד כמו טיפה אחת מול ים אוקיינוס, שהיא בעצם מקור של כל ה... זה המקור של כל העולמות. ולזאת
כל העולמות, כל אלמין בטלים ונכללים בעצמותו יתברך כלא ממש חשיבי לגביה. כמו למשל הטיפה שהיא עגולה, מוכן הערה הנעל מקפת וסובבת כל אלמין, מכל צד. כמו שכתוב, הנה מקום איתי, הוא מקומו של עולם, ואינו העולם מקום, המקום שלו. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, שביקש לדעת, ואין עיניי, תודה. רק שלעיני בשר נראה ונדמה עולם ליש ודבר. אבל בעצם תחשוב שהעולם הוא אפילו לא טיפה מול ים אוקיינוס. המקור של כל העולמות זה טיפה אחת, כמו רק במשל, אם טיפה יש עדיין יחס בים ליחס לאוקיינוס. יש יחס מאוד קטן, אבל יש יחס. והטיפה שממנה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, זה אפילו אין יחס. זה אין, בכלל אין יחס. זהו דלות דלה לנו דווקא חול. זהו בחינת ייחודה אלאה בפרשת שמה ישראל, שיש בה גם כן שיט תיבות, שש תיבות, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שש, אוקיי. של די התבוננות ייחודה אלאה הנ"ל, יעלה ויגיע לבחינת ואהבת, שם לוקחה, כן, בכל לבבך, שני יצריך, דיינו, להתאבך כל המידות להשם לבדו, ואהבת השם אלוקיך, אהבה הוא מלשון אהבה, רצון, זו בחינת ראות הדלי והרצון של הלב, שיהיה חפצנו ורצוננו, שיהיה אהבה אלוקינו, שמה שיתגלה בנו זה הקדוש ברוך הוא, זו בחינת גילוי, ועמך לא חפץ כחולה. לא רוצה שום דבר, רק אותך. ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך, נחתכת ביד שמה? אז זה עניין של ייחודה אלה. ייחודה אלה זה הסתכלות מלמעלה שאין עוד מלבדו. העולם הוא לא נחשב בכלל, אין לו ערך לעומת הקדוש ברוך הוא, במילא הוא בטל לקדוש ברוך הוא. והנה ב' במידת אהבה וחסד בא נכלל, במידת אהבה וחסד בא נכלל גם כמידת הגבורה ויראה. איך? לא חסד, חסד עם... כיוון שזה קדושה, אז יש בזה התכוללות, אז יש בחסד, יש גם גבורה. זה יראת חטא. איך באהבה יש גם יראה? זה מסביר, מדובר ביראת חטא. שירא לנפשו שלא להיפרד מייחודו ואחדותו על ידי שום חטא ואבון. זה לא יראה של... עונש. שמה אנחנו... ניפרד. חטא. אדם שאוהב מישהו מאוד מאוד, פחד שלו זה שחלילה יהיה משהו שיפריד ביניהם. אם שומעים על זוגות, כאילו את יודע שחס וחלילה מסוגלים האיש להרוג את האישה הזאת. חס וחלילה. לא מדבר על מסתם שם. שישם פתאום לא רוצה, לאדם מרגיש היום מנורא, כן? על מה ידעת ככה היינו מרגישים? לא חושב שלא עברתי פעם ניסיון, אבל מתיאורים שאתה שומע לאנשים, כן? מרומנים שקראת בילדותך. שבח לא, לא קראתי אף רומן. לא חושב. ממש לא. אני ספרים מהם מה שנקרא בסתם, באמת לא יודע אם זה מעלה. ברוך השם שיש לנו פה אחד שהוא דגם של צדיק, שלא קרא ולא שמע ולא ראה, חוץ מתורה שום דבר. צריך שיהיה אחד כזה בכל בית נפש. לא, מה? בכל אופן, צריך לאהוב, כאילו, היראת חטא מהקדוש ברוך הוא זה, שכלולה בתוך אהבה, זה כיוון שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא כל כך, הדבר האחרון שאתה רוצה זה להיפרד ממנו. ומה שמפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה משהו שעושים נגד הרצון שלו. זה נקרא חטא. שום חטא ואבון, ואפילו איסור קל של דברי סופרים, כי הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, אבונותיכם מבדילים חולה. והוא מודיע לנו שנדע, לא נשלה את עצמנו. וכשאנחנו עושים עבירה, אפילו איסור קש יסופים, החלטנו שאנחנו לא נותנים ידיים, החלטנו שאנחנו לא מברכים, לא נורא אם נברך, לא נברך, אופס, באותו רגע יש נתק, יש נתק מהקדוש.
כיוון שיהודי לא רוצה להיפרד, אז הוא עושה את הכל שזה לא יקרה חלילה. לא כי הוא פחד שעכשיו ייתנו לו סתירה. יכול שלא ייתנו לו סתירה מלמעלה. הקדוש ברוך הוא יגיד, יאללה, בסדר, הוא בסדר, הוא, מה שנקרא, מוותר לו. אבל תכלס נפרדת. וגם כלול בה, באותה מידת אהבה, גם מידת הרחמים. איך כלול במידת הרחמים? שעל ידי התבוננות הנעל, מעורר גם כן רחמים רבים על ניצוץ אלוקות, המחיה את נפשו. איך שירדה מטה-מטה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, יעקב, כן, מה רחמים? רחמים לא על עצמך, נבך מסכן. לנשמה אלוקית, שהייתה צריכה לרדת משם, איפה שדיברנו, מאותו, מאין סוף, יורדת וצריכה להתלבש בתוך נפשו, תוך גופו, בוא נראה את התיאור של אדמור הזה, כן, יעקב חבל נחלתו כתוב, זאת אומרת, יעקב, יוד למעלה, עקב למטה, וחבל שנמתח מלמעלה למטה, יורד למטה, וישראל עלו במחשבה, זה אומר שישראל שייכים לדרגה של מחשבה. אם היה מצב, קדוש ברוך הוא ברא נשמות ישראל, אבל בינתיים כרגע עוד אין שום מחשבה להוריד אותם, לא להוריד אותם. אתה אומר, אופס, פתאום יש פה ירידה. לא, היצירה נעשתה כך שמלכתחילה יורדת, ולכן זה אולי לא ירידה. אבל הוא אומר שזה כן ירידה. מה? אני אסביר לך תכף, הוא אומר שזה כן ירידה. למה לעורר רחמים? ירידה לצורך עלייה, נכון. בסדר, אבל אם כל זה... שזה ירידה צורך עלייה, סוף כל סוף, רחמים על ניצוץ אלוקות, ניצוץ אלוקות, אלוקות שצריך לסבול, וירדה להתלבש בגוף הנפש החיונית, לדאוג ולחשוב בכל ענייני הגוף פרנסה ותאוות. זאת אומרת, מאלצים את הנשמה האלוקית לחוות כל מיני דברים. ברור שיש לזה מטרה, אבל כשהוא נמצא שם, זה נפח רחמים. יכול להיות גם אחר. איתי, אתה נמצא איתנו? לא ביותר של המנה. מה זה? לחמים. לחמים? כן. מאיפה? מעמית. וואה, הלכת להביא אתמול כל התו. לא, לא, מה, כן, מפוארת. כן? אבל לא יעבי סקיות, חילת יחבי. כן? כן, מה שמישה. מה יביא? מה יביא אותך? טוב, הלאה. לחמים בכל מיני. מעפים אם אתה רוצה. מעפים, כן, מעפים, כן. איפה זה? אתה עכשיו עול תאוות, עכשיו אנחנו מדברים, אתה עכשיו... אמן. אז נכון שזה ירד צורך עלייה, אבל גם בירידה הזאת, עצם זה שצריך להתלכלך ולהיכנס לתוך הג'ורה, סליחה. אז כשאתה מסתכל על מישהו שהוא כזה נכבד וכזה, והוא צריך להיות בתוך ה... אז זה מעורר רחמים. כנראה בחוש שכאשר ישן האדם, אין לו שום דאגה וכו', הוא יתעורר משנתו, יתעוררו כל הדאגות וכו'. כן, אז רואים שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, אז הגוף מצליח להסיט אותה בכל מיני שטויות, בכל מיני מחשבות דביליות, בכל מיני כן, חרדות ודאגות ועניינים ש... היא לא מצליחה תמיד. נכון, אבל היא לא מצליחה תמיד. ושהיא לא מצליחה, אז רחמים. אבל היא לא הייתה נוצרת. זה מה זה? רחמים מה? רחמים זה על השכינה. שכינה שנמצאת וצריכה כביכול לסבול את השטויות שלנו. אז נכון שהיא ירדה בשביל לעלות, אבל עצם הירידה, עצם שזה נמצאת כאן, כן, כמו הסיפור המפורסם שם, שאותו אחד שרצה ללכת לבייסבול, הרבי אומר, אין בעיה, אתה יכול ללכת, קח את הרבי איתך רק. זה שהרבי צריך להיות איתו במשחק בייסבול, לשמוע את כל הכללות של האמריקאים ואת כל השבילו, אבל מה לעשות, זה יורד בשבילו. אז זה לא, שכינה יורדת להתעסק. עכשיו, אנחנו יכולים לשמור על הנפש שלנו, שזה לא יהיה כך. אבל מה אנחנו מדברים, רחמים על מה? זה שאנחנו עושים כן עבירות. וכל פעם שאנחנו עושים עבירה, אז אנחנו לוקחים את, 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 את הנפש ודוחפים אותה בתוך מקום של קיב וצועה.
שמדובר בשכינה, אז ככה אומרים, וישוב אל השם וירחמיהו. אלא אם כן אתה אגוז. העניין הוא לא... אם אתה אגוז, אתה יכול לרדת ולבנת. אתה עכשיו מתבונן התבונות אחרת. אני הבנתי ברוך, לא ראיתי אותי. לא לעשות עבירות זה פשיטה. שאלה היא אחרת. אני מקווה שאנחנו כבר במצב כזה. זה עד כמה אנחנו מנצלים את חיינו לקדושה וטהרה ומצוות וכן הלאה. זה שאנחנו, איך רואים? ברוך השם, אנחנו משתדלים לא לעשות אף עבירה. משתדלים, כן? אבל לא, אבל זה לא מה שמספיק. שאלה היא, איך אומרים? במשך כל היום, כמה יום אנחנו מבזבזים על גורנישט? לא על עבירות, על גורנישט. זאת השאלה. לא, אז העניין שעושים עבירות זה בעצם. אז אתה לא שייך לעבירות, אז גורניש זה גם לא שייך. חס וחלילה, אנחנו לא חושדים בך. מה ההבדל בין חטא לעוון? אולי חטא זה בטעות ועוון זה בכוונה. לא לעשות כאילו, שלא ניפרד על ידי שום חטא. אנשים לא חטאו בעולם. בסדר. זאת אומרת, מה זה שום חטא? שום חטא זה... לאן נגיע? לאיזה דקה שבן אדם לא יחטא לעולם? יש הרבה אנשים שלא חטאו. אז מה, לזה אנחנו צריכים להגיע? אני שואל, רגע. שלא ייפרד מייחודו ועבודו. זה שום חטא ועבודו. נכון, נכון. זה המטרה. רגע. זה יהיה יקר בעיניך, הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, באופן כזה שלא תרצה באמת לעשות עבירה, ואם קרה, בסדר, אז תעשה תשובה, אבל המגמה שלך היא לשמור על הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא רציף כל הזמן, לא להיפרד, אתה לא רוצה להיפרד מהם. רואים הרבה אם יש לנו מגמה. הוא לא רוצים, כן, זה שאנחנו לפעמים זה קורה לנו, בסדר, עכשיו זאת תשובה. אבל אני אמרתי, אנחנו רק אנשים לא חטאו לעולם. בסדר, אז לא חטאו לעולם, אבל מפה זה שלא חטאו לעולם זה אומר שעכשיו אני יכול לחטוא כל על הסלחות. זהו, אז פה המגמה, אני מדבר על תנועה בנפש כזאת שלא רוצה להיפרד. כמו שאמרתי, אנשים שומרי תורה ומצוות, לא לייט. שומרי תורה ומצוות, עיקר הדאגה שלהם הוא לא עניין אחר, כי זה אנחנו ברוך השם משתדלים שלו, אלא, איך אומרים, כמה מהזמן שלך אתה עושה גורנישט, עושה כלום. אבל כל אחד בדרגה שלו. מה? כל אחד בדרגה שלו. כל אדם ששומר מצוות וזה. אני אומר, מי שבאמת יש לו אהבה ויראה, מי שיש לו אהבה ויראה, ובאמת רוצה לקיים את המצוות, זה... בסדר, איך אומרים? שעתיים בזבזת על כלום? קראת עיתון שעה? סתם כדוגמה. נכון, נכון. על זה אנחנו לומדים. יפה, אז מה רב? מה אומר? אפשר להמשיך? והוא גם כן בחינת כרחל לפני גוזזי החולה, שבחינת הנשמה אינה מתלבשת בגוף, כי אם הערה מועטת בחינת שערות, והוא כרחל לפני גוזזי החולה, שעל ידי שמאירה בגוף, על ידי זה הגוף חושב ומעמיק בעניינים גשמיים, הרי זה בחינת גוזזיה. היא לזאת הרחמנות גדלה מאוד על ניצוץ אלוקות. אז הנשמה מחוברת אלינו כמו שערות? הערה מהנשמה יורדת לבש בגוף. כן, רק הערה מהנשמה יורדת לבש בגוף. עיקר הנשמה בכלל לא בגוף. מיד, בעולם עליון יותר. איתך, אבל כאילו מעל המודעות שלך, מעל התפיסה שלך, מעל המציאות הגופנית שלך. זה פירוש הדבר גם כן... כמו שמש שמאירה דרך החלום. יש אור בחדר. יש אור בחדר, נפש, אבל שמש לא נמצאת בתוך ה... ככה יש הערה מהנפש שנמצאת בתוך הגוף. הערה הזאת היא קצת לעומת הנפש, העוצמה של הנפש בעצמה. וזהו שאנו מבקשים ברחמך הרבים רחם עלינו. ברחמך דייקה, מבקשים שזה יהיה הרחמים שלך, לא הרחמים שלנו, כי אנו, אין לנו השגה ותפיסה בקילת מחשב התפיסה, אי אפשר לתפוס בך, ואי אפשר לחשוב עליך, אפשר להשיג אותך. לכן אין לנו משיגים גודל הרחמנות, כמה רחמנות צריך להיות על זה שאתה או השכינה שלך צריכים לרדת ולהתלבש בתוך הגוף שלנו. אבל הוא התברך שהוא עמדה והוא יודע מהותו ועצמותו ועיקר תפעל גדולתו, אשר כולה כמקלו, לכן אנחנו מבקשים רחם עלינו. ולכן, שימו לב, הוא נותן את כל המידות איך שהן כלולות באהבה. לכן מבחינת תפארת שלמעלה נמשך הרחמים. וכל זה,
בקריאת שמה, שמתבונן ביחודה הילאה בשכלו והשגתו. ובמילא מתעורר גם אהבה. הוא רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. אחרי שהוא התבולל ביחודה הילאה, הוא מבין שאין לו מלבדו, אז מה השטויות, מה זה? אז הוא רוצה רק לדבק בו. הוא יש לו יראה גם, כי הוא פחד לאבד את הקדוש ברוך הוא עם כל שטות, שכן, שמנסה להסיט אותו מהאמת. ושלוש, יש רחמים, שזה כלול גם רחמים, שמרחם על ניצות אלוקות, שלפעמים אני צריך לרדת פלאים בשביל של השטויות שלי. אך כל היום שאחר התפילה שאין לו עוד התבוננות הנעל, ואי אפשר להתפלל כל היום, כי הוא אמר, אז הלוואי שיתפלל אדם כל היום. לכן צריך להיות בחינת ניצחון, מידה רביעית. מה זה ניצחון? נצח. נצח, יופ. שהוא בחינת אהבה מסותרת שבכל נפש מישראל בתולדתו, כמו שאמרנו, יעקב, חבל נחלתו, חלק קבע עמו, ולזאת יש להם אהבה רבה בטבעם, ולכן נקראים עם כשעורף. משה רבנו שבא לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא על החטא, הוא אומר, סלח לנו כי עם כשעורף. הפוך, עם כשעורף הוא לא צריך לסלוח להם. שנים מה שנקרא שיקבר, חלילה, יקבר עם הקשנות שלו. הוא רוצה לשבור את הראש בקיר. לא, כי אתה הוא, שמה זה עם כשעורף למעליותה, אמרו חז"ל, מה זה למעליותה? מעלה שלהם שברגע שהם ננעלים עליך, לא, יכול להיות גם לטובה וגם לרעה. כן. לרעה, כן. פה זה לטובה. אכן אמרו... כמו אותה אישה שאמרה על מי זה היה, על איך קראו לו, אותו ילד. סיפור מפורסם, בעל שם טוב. ילד שגדל, ההורים התייתם מההורים, והפריץ אימץ אותו, שהוא גדל, הפריץ רצה להטביל אותו ולהמיר את דתו, הוא לא הבין למה, הוא אומר לו, היה לך, קראו לך ככה, עכשיו יקראו לך איוון, הוא אמר, רגע, לא, הוא לא רצה, הוא לא, בכלל לא הכיר, הוא לא ידע כלום, וככה, והוא דיבר אליו יפה, הוא לא רצה ולא רצה, לא רצה, בסוף הוא התחיל פריץ להתעצבן אליו, למרות שהוא גידל אותו, והתחיל לענות אותו וכו' וכו', עד שבסוף יצא נשמתו. לא היה מוכן להמיר את דתו בשום פנים ואופן. ככה מסופר שאישה אחת שסיפרה את הסיפור או שמעה אמרה, ריבונו שלהם, אמנם אתה, אנחנו לא טעינו שבחרנו בך, וגם אתה לא טעית שבחרת בנו. זאת אומרת, לא טעית, בחרת בעם כזה ש... שנות עליך. זה עם כשעוד. שכחתי השם, או, לך. ומה זה, יום אחד אתה לא פה, משה? אומר, יום אחד אתה לא פה, כל עסק מתפרק. הלאה. ולכן אמרו חז"ל, ג' עזים אין. ג' עזים אין, ישראל באומות וכו'. יש עוד שניים עזים. ישראל באומות, רוצה לדעת מה ההמשך? אני אגיד לך מה ההמשך. ג' יא? הוא כותב לי איזים. איזים? כן. הנה, מסכת ביצה. ישראל באומות, כלב בחיות ותרנגול בעופות. מסכת ביצה כפי בית. יש אומרים אף עז בבהמה דקה. ויש אומרים אף צלף באילנות. שם עוז, עזות. אותם, מה הם שלושתם? ישראל באומות. ראית, האדמו"ר הזה כן לא כתב, כתב כולה. רק ישראל באומות. ישראל באומות. אבל אם אתה רוצה לדעת שבחיות, אז יש גם כלב בחיות ותרנגול באופן. תרנגול הוא יכול להיות, חבל לך על הזמן. אני עד היום, יש לי פחד. הייתי ילד קטן, בן אולי שנתיים, שלוש, לא יודע. לא זוכר. עם זיכרון כזה, שנסענו פעם לסבא וסבתא רבא שלי. גרו במושב בנייה. זה במושב בנייה ליד גבעת וושינגטון, ליד גדרה. היה להם משק. נסענו, וליד הבית שלהם היה רפת גדולה,
ולול כנראה לא זוכר מה היה, ואני הלכתי טל, ופתאום רץ אחריי תרנגול. מה זה רץ? שו, אני ברחתי כל הנפשיבי, עד היום אני זוכר. את הפחד הזה מה... לא, לא מפחד מתרנגולים, אבל יש לי את היראה, כאילו, אתה... זה מה שאני זוכר את זה כל כך הרבה שנים. מעניין, גם אצלם זה גם לאותה וגם ל... יכול לבדוק. ולכן אמרו אז על ג' הזימן, ישראל באומות וכו', שהם בטבעם עזים וחזקים במידת הניצוח, לאהבה את השם באהבה רבה, אף בלי שום התבוננות. ככה זה, זה הטבע של יהודי. והוא כמו למשל, הלכה פסוקה, שכך הוא הדין, בלי שום טעם וסבר. הלכה למשה מסיני. נגבר. וזהו גם כן פירוש, הלוואי שיתפלל אדם כל זה. מבחינת הנצח זהו ההסכם שנשאר מההתבוננות שבשעת התפילה. פלל זה יתחבר. זה בא אדם כל הזמן רוצה לחבר לך. ואין מה שכתוב על פסוק ועשית תציץ בעניין פירוש מצח אהרון. מצח גם שייך לעזות. הוא ההסכם. הוא מצח ונצח הם בחינה אחת. כתוב מקום אחר בעניין וגם נצח ישראל. לא שקר. לא שקר, זה לא ישתנה. ובחינת זהו מבחינה זהו, הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, שיהיו דורות אחרונים שלא יהיה להם אהבה לידי התבוננות כולי, להיות שכלם קטן מאכיל לבנות ענב. בהרחבה, רק שיהיה להם מידת הניצוח כנן. זה הקדוש ברוך הוא הראה ליעקב, וזהו, והיה וכיש אמו. הוא פגע בכף ירחו. נקודה. זאת אומרת ש... שליהודי יש נצח, קשנות לאלוקות, גם אם הוא לא יתבונן באותו יום. בשוקיים, אז הוא פגע בנצח. הוא ניסה לפגוע בנצח, הוא לא פגע בעוד. פגע באחד, במידת הנצח, אז הוא אומר לך אפילו... אבל בא שמואל ותיקן. בא שמואל ותיקן, שנאמר נצח ישראל לא ישקר. וההודעה, שזה המידה החמישית, אין לו אהבה, תראה, חבים, וכך עכשיו עוד, הודעה. והודעה הוא עניין שמודה על האמת. וכן הוא, אף אם, אינו, אף אם הוא אינו משיג בשכלו, כמו שאנו אומרים, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו כולי. כלומר, הגם שאין לנו משיגים כולי, וכן מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו כולי. יש חילוק בין ברכה להודעה. ראשון ברכה הוא המשכה. מהאלם אל הגיל הוא ראשון בריכה. כמו בריכה שאתה ממשיך את המים מהבריכה, אל איפה שאתה רוצה, עם צינור, עם לא יודע מה. וההודעה אינו בחינת השגה וטעם ודעת. רק שהוא מודה כנל. כן, מובא בחסידות הרבה פעמים במשפט הזה. כתוב בחז"ל, מודים חכמים לרבי מאיר. מה זה מודים לחכמים לרבי מאיר? רבי מאיר היה חכם מופלא. וחכמים שנכנסו איתו לדין ודברים, באיזשהו שלם אמרו, הם לא יורדים לסוף דעתו, חכם מדי בשבילהם. זה מודים שהוא צודק, מודים חכם לרבי. הוא עוד היה תלמיד של האחר, מה היה אחר כשהוא היה? נכון. כן. מה, יש דברים חדשים, משה? כוח, כל הכבוד. ביסוד זה המידה השישית, ביסוד הוא בחינת התקשרות, שמקשר דעתו בחוזק ואומץ ועומק הדעת. כן? אותו קו, נכון, שעולה למעלה. יש בחינה זו בכל מידה, אין באהבה, אין בירה כולה, הוא בחינת כי כל בשמיים כולה, כל זה יסוד. מילה כל יסוד. זאת אומרת ש... והוא לא רק אוהב וירא ומרחם ו... ומתעקש ומודה, אלא הוא גם מתקשר לקדוש ברוך הוא באופן כזה שהוא לא מוריד ממנו את העיניים. כן? לא להוריד את העיניים, כאילו כל להיות, כל הזמן להיות מרוכז בקדוש ברוך הוא. מקושה לקודשה ולקודשה. כן. עינייך כיונים, משהו כזה. כמו שהיונים מסתכלים אחת, מסתכלות אחת לשני, מסתכלים אחת לשני. הלאה, והנה, וככה זה גם במידת היראה, יש בה גם את כל שאר המידות. יסוד זה מנוקד בשורוק.
נכון? השור אותיות קשר. היסוד מקשר את כל העולם. מה זה יסוד? יסוד זה בשור. אתה כתב יוד כבאפה, בשור. ביסוד. השור במותיות קשר. אתה מקשר את עצמך לכל שבריך ומלמטה. כל המידות עד למטה. הנה, יש לנו עוד כמה דקות, שכוח. הנה, כמו כן, צריך להיות בחינת עיראה, כל הבחינות הנ"ל. שמה? היינו גם כן, על ידי התבוננות בייחודו ואחדותו כנ"ל, יקבל עליו עול מלכות שמיים באהבה ורצון, ולא יהיה העול עליו למסע. כתוב, לאהבה את השם אלוקיך כי הוא חייך. לא בגלל שאתה חייב. אומר את זה. באהבה ורצון. למרות שבסוף צריך לדעת שאני עושה זה כי אני מצווה. אבל לא רק. זה הבסיס. כי אמרנו שלעתיד לבוא לא יהיו מצוות, כי זה לא יהיה, לא נעשה את זה בגלל ציווי. כן, אבל קודם כל... בעיקר נעשה את זה בגלל אהבה. אני אומר, עול מלכות שמיים ואהבה, קודם כל כתוב מלכותו ברצון קיבלו עליהם. זאת אומרת, המלכות צריך לקבל אותה ברצון. לא בכפיר. אדר קיבלוה. נכון, בדיוק. הקבל עליו עול מלכות שמיים באהבה ורצון, ולא יהיה עול עליו למסע. זה, זאת אומרת, לגוף שלך ב-4.5, שמצלצל הטלפון. אתה כאילו אתה יכול ללכת ואמר שם, לקום, תן לי לשון עוד כמה דקות. זה לא עול, אבל אנחנו בעולם הזה. וגם עוד. שעד שהנשמה יורדת, קודם כל מהאף, ואחר כך מתפשטת, ואחר כך עוד ועוד, אז אין לך את הכוחות הללו, להגיד, הנה, אני מקבל את הכל בכזה אהבה שלא יהיה עליי, עול. לא יודע על מה אתה מדבר. אתה לא ברמה כזאת. כן, אז נמשיך. הם מתקשרים למזכירות של הרבי, ואומרים, יצחק שוקרון, הרבי ביקש שליחות, אתה יכול רגע ללכת... תמיד את זה, תמיד מי... אתה יכול לעשות, הרבי מבקש לך טובה, אתה יכול רגע לקפוץ לבקר את ההוא, לא מרגיש טוב. קופץ. רק לראות מה המצבו, זה משנה, זה שטף, נכון? ככה אתה צריך להגיד, אתה צריך לעשות את זה, ככה הוא בכל בוקר, שקדוש ברוך הוא מתקשר, הוא אומר, יאללה, קום, אתה לראות לך כאן. תקים לך פה, בבית חבד. שלא יהיה עליו עול, העול עליו למסע, כמו שקודם להווה את השם אלוקיך, כי הוא חייך. מה זה הוא חייך? אלוקיך הוא בחינת עיראה, קבלת עול מחוץ שמיים, שום תשום עליך המלך. כי הוא חייך. הוא חייך, זה אומר, זה החיים שלך. לא רק שהוא נותן לך את החיים, הוא החיים, אין לך חיים אחרים. דיברנו פעם שאמא, יש את הילד שקוראים לו חיים, דבר כזה, אימא שיש לה ילד. והאימא, חיים, זה החיים שלי. רק חיים כשלי, רק חיים כשלי. כשאתה אומר, הקדוש ברוך הוא חייך, אתה יכול להגיד, הוא נותן לי חיים, או להגיד, הוא החיים שלי. אין לי חיים אחרים, אין לי משהו אחר. אתה לא יכול לקחת ממני את התורה, אתה לא לקחת ממני את המצוות, זה החיים שלי, אין לי חיים אחרים. זה אמר הדג, זה מחלקל חיים, לא חיים. זה אמר הדג, מה אתה מוציא אותי מהמים? אתה חכם כזה שואל, אתה מוציא אותי מהמים, מוציא אותי מהחיים, מה יהיה? היה זמן שהוצאנו את הדג מהמים, הבאנו את זה הביתה לאמבטיה, ביום שישי היינו... סועדים. קרפיון, אין היום קרפיון. שוב, מה? למה בעצם? לא יודע, משהו, משהו שמשרד החקלאות. כן. עד לא מזמן היה. מכמה שנים היה אפשר עוד. אני גם זוכר שסבתא שלי זוכר לברכה בגבעת אולגה, היה לפני כל חג, הייתי בא ונכנס לאמבטיה שלהם שם. באמבטיה, באמבטיה היה דג קרפיונים. בשבילי זה היה אטרקציה, ללכת לראות את הקרפיונים. אז לפני החג הייתה לוקחת למדבר, נותנת להם שתי טרפטות, ומתחילה לעבוד, היה שם זה, איזה גפיל תפיש. זה היה עד לפני איפה זה? באמבטיה. באמבטיה. מי שראה איך שנותנים מכות לקרפיון, רב, מי שראה את זה, אני ראיתי את זה,
זה משהו שעושה לך על הנשמה, אוי ואבוי לכל החיים, לראות כמה, זה לא רק שתי מכות, זה אולי 20 מכות. לא, זה תלוי כמה אתה מיומן, חביבי. אם אתה לא מיומן, זה 20 מכות. אפילו עם פטיש לך. אחת זה נגמר. נותנים עם המערוך. אבל תזכור מי שעשה את זה, זה אמא. חוויה יהודית, אין, חסר. אם אתה קונה את זה, כבר כפו בתוך הזה, גמר.